כדי לעבור לדף הבית, אנחנו יכולים לעשות שתי פעולות. או שאנחנו מחפשים בחלק התחתון של המסך, למטה באמצע, את כפתור הבית. לחצן בית. מרגע שהטלפון אומר, אנחנו כמו כל כפתור מבצעים לחיצה כפולה. בית. וזה קופץ לדף הבית. או לחילופין, אנחנו יכולים לבצע מחווה של מעבר לדף הבית. המחווה של מעבר לדף הבית היא תנועה מהירה עם אצבע אחת מלמטה כלפי מעלה ואז שמאלה. אני אלך למשל לאפליקציה מסוימת כדי לא להיות בדף הבית. ACR 29 ביולי. פתחתי אפליקציה מסוימת, לא משנה איזה, וכשאני רוצה ללכת לדף הבית, אני יכול או ללחוץ על כפתור הבית למטה באמצע, או לעשות תנועה מהירה מלמטה כלפי מעלה, ואז בבת אחת שמאלה. כמו לצייר את האות רש מלמטה כלפי מעלה. בית. יפה. המחווה הזאת נוחה, במיוחד במכשירים שבהם אתה לא רוצה לחפש את כפתור הבית כמו מכשיר הנקסוס. במכשירים שבהם יש כפתור פיזי כמו גלקסי, לחיצה על כפתור הבית יכולה להיות יותר נוחה מאשר ביצוע המחווה הזאת.